Hey, shalom lekulam. Shalom. Hello, everybody. How are you today? It's a sunny day. Hayom ze yom shel shemesh. Yom yafeh meod. Yesh li mashu lesaper bishvilachem. Ve'ze matchil. Ani kvar kama shanim menahel po arutz YouTube shehu betchilat haderech. 70 menuyim. Yesh lanu 70 menuyim. בואו נגיע ל-100 מנויים, יאללה, תנסו לעזור לי בזה. אבל אני רוצה גם לעזור לחבר. יש לי חבר, קוראים לו נתנאל כהן, ואני אתן לכם סקירה קצרה על הערוץ. אתם מוכנים? של נתנאל כהן. עכשיו זה מתחיל. אז שלום וברוכים הבאים. אנחנו עכשיו נמצאים בערוץ שלי, בנאד אבן צ'ן. 100,000 סאבסקרייברס. הסיבה שכמובן קראתי לערוץ בנאד אבן חן זה כמובן בגלל שזה השם שלי, ו 100,000 סאבסקרייברים זה בגלל שהגעתי להחלטה שכחלק מהמטרה הראשונה של הערוץ להגיע ל 100,000 מנויים ראשונים, אז להוסיף פשוט לשם של הערוץ 100,000 סאבסקרייברים, גם כדי לתת כאילו את ההרגשה שעומד להיות כאן או שיש כבר כאן 100,000, וגם כדי לתת את הפוש בערוץ ש... בואו נתחיל. Oh, I will talk also in English so you guys understand what I'm talking about. So let's go to the to this place here. So you see the information of the my channel is like this. First goal is 100,000 subscribers and 10 million views בעברית. המטרה הראשונה של הערוץ זה 100,000 רשומים מנויים ולפחות 10 מיליון צפיות. Second goal is 1 million subscribers and 500 million, like half a billion views. המטרה השנייה של הערוץ זה להגיע מתישהו למיליון מנויים ולפחות לחצי מיליארד צפיות. יש הרבה אנשים שעשו את זה, אז היום זה כבר יותר קל כאילו מבחינת הממשק של יוטיוב. So my name is Benad and I love to make good videos. Subscribe to channel. I have another channel, benavetchebenad.chalo.chabad. Subscribe to that channel also. שלום, קוראים לי בנאד ואני מאוד אוהב להעלות וידאוים טובים. הירשמו לערוץ, יש עוד ערוץ ממש טוב, בנאד שבנאד שלו חב"ד, הירשמו גם. גם שם הצבתי, יש כרגע, שימו לב, 15,000 צפיות. זה לא הרבה, אבל זה הולך לגדול בעזרת השם. הצבתי לעצמי גם בערוץ השני שלי, תכף אני אראה לכם את הערוץ השני, שגם שם יהיו 100,000 רשומים. בוא נלך סתם לסרטונים של הערוץ, אז תשימו לב העלאות האחרונות שהעליתי. שימו לב, עשיתי סרטון עם הכי הרבה צפיות, מספר 2, כמו שאבא קריר עשה. I did some videos. יש לי פה כבר סרטון שמתחיל לקבל הרבה צפיות בגלל שזה משהו חדש שוויינט עשו על דוכני תפילין. So I have these videos that goes more viral. I try to make it more viral. I did a react video on the Mr. Beast video donating $10,000 to PewDiePie. So, and also reacting to Jack Sacks at Life. He's a great guy, British guy, makes funny videos. So let's go to the other channel that I have. It's called Benevetche. Right here. So I have here, יש לי כאן, שימו לב, 334, זה רק גודל. זה ממש וידאו של מוזיקה, של חסידות. אני לדוגמה מלמד חסידות, מלמד טניה. אתם מוזמנים גם להירשם לערוץ. טוב, אני רוצה לפרסם כאן היום את הערוץ של נתנאל כהן. נתנאל כהן הוא חבר, יש לו
תשימו לב, הראשון זה ביתר ירושלים, יש לו כבר 367 מנויים, 228 סרטונים, יש לו ערוץ גם באנגלית, נתן אנד כהן, my friend, I want to give a shout out for my friend, הוא נותן הרבה סרטונים, הסרטונים שלו מתחילים להיות יותר ויותר ויראליים, לדוגמה הוא משדר שידור חי של משחק ליגת האלופות, והוא קיבל פה המון המון צפיות. ולדוגמה הוא נתן סרטון של ביתר ירושלים כמובן, וזה גם אסף הרבה צפיות, הוא עשה בלייב סטרים, שידור חי, יש לו הרבה שידורים חיים על משחקי כדורגל, לדוגמה, יאללה ביתר ירושלים, נגד מכבי חיפה נתניה. אז עד כאן הסרטון הזה שפרסמנו, גם את הערוץ שלי וגם את הערוץ של חבר שלי. אל תשכחו לתת סאב, להירשם כמנוי אליי, לערוץ השני שלי ולחבר שלי נתנאל כהן. תודה שהייתם איתנו, שיהיה שבת שלום לכולנו. So, in English, don't forget to subscribe to me and my other channel, and then to go to my friend's channel, נתנאל כהן, and give him a sub. Goodbye, give a like, תתנו like, and give a sub down below. תירשמו לערוץ ונתראה. כל טוב.